אני מראה לך שנייה, עכשיו נזכרתי שיש לי, טוב. אני מראה לך שנייה את המבחן, סבבה? כן, תסתכלי, את מסתכלת על המבחן, אמרתי לך, תראי שיהיה לך הישגים יותר גבוהים. את מכריחה אותם, את אומרת להם, כל שאלה, הרבה מהשאלות הם כותבים ליד איתור מידע. או שהם כותבים ליד את מספר השורה. נגיד, הם כותבים פה, שורה 15 הם מצאו את התשובה. פה כתוב להם מה העתיקו, הם כותבים איפה הם מוצאים את התשובה, 12, 7. הם חייבים, את מחייבת אותם לעשות איתור מידע. את אומרת להם שזה בונוס. מי שעושה את האיתור מידע זה בונוס של 5 נקודות. מי שנזכר באסטרטגיות. כי הם ממציאים, אין להם כוח לחזור. כן. תראי מה יש לך כאן, יש לך משימה. יש לך משימות נחמדות ללמד. אחד, משאלה 7, תסתכלי עליה, את רואה מהפלאפון? כן. את נותנת להם משימות כאלה, בסדר? ואת אומרת להם שהם חייבים לשים לב לזמן עבר. אני תיארתי, גל לא האמין, מתחיל בה', האמין. את לוקחת את זה, אני מדפיסה לך כזה ככה, ואני שולחת לך, תדעי אחר כך מה... בסדר? את לוקחת, כן. ואת עושה דברים כאלה דומים, לוקחת סתם משפט על הלוח, ואת אומרת להם, הדליק, זה בה' הדליק, זה לא בי' הדליק, או באלף. בסדר? זה אז נגיד במבחן שהיה להם, האחרון, שדווקא היה שם חלק של לשון, הרבה דווקא צדקו, לא נפלו, נגיד יחיד רבים צדקו. מה מעולה. לחפש פה את מיליון עושה שגם צדקו. המתקשים, זאת שאלת מתנה. גם נכון, המתקשים שלא הבינו את הכל, את רוצה פה הצלחה מרבית. נכון. בסדר? אז אני שולחת לך, ואני פשוט מראה לך את הידע הלשוני. את רואה, יש לך את הידע הלשוני כן, 7, יש לך את המילה העתיקו, בסדר? העתיקו, הם מעתיקים מילה במילה. את רואה בזה? כן, העתיקו, מה זה אומר העתיקו? הם חייבים מילה במילה. הם לא מעתיקים, יורד להם. יש לך את האסטרטגיה של חיפוש מילה במילון, יש לי חומרים על זה. את יכולה להסתכל באתר. תחפשי חומרים על כן. חיפוש מילה במילון. חיפוש מילה במילון, נגיד במקומותיהם, מה המילה הבסיסית? המילה מקום. מה זה חיפוש מילה במילון? זה איך המילה הבסיסית בלי תוספות. אז יש לי כאן את המילה מקום. אם יש לי פועל, אני שואלת את עצמי, מה הוא עשה אתמול? ושואלות, הוא אתמול, מלמד אותם, זה הקניה של שיעור. הוא אתמול שאל. כאן זה לא פועל. אז מה אני עושה? אני מסתכלת מה המילה הבסיסית במקומותיהם. המילה הבסיסית ביחיד, בלי תוספות, זה המילה מקום. את חייבת לתרגל את זה איתם. רגע, אם יש לי פועל ששואלים פועל, אני אותי שואלת מה הוא עשה אתמול. מה הוא עשה, מעבירה את זה לעבר. הוא אתמול, לא רק עבר, יחיד. תני להם את המשפט, הוא אתמול, שאל. במקומותיהם זה לא פועל, נכון? במקומותיהם אני מסתכלת נכון. על מילת בסיס ללא תוספות. ואז את מתרגלת, תני להם דברים דומים. בסדר? יש לך תרגולים גם באתר. סבבה. שאלה 10, את מלמדת את המשמעות של נקודתיים ומרכאות. למדנו את זה, לימדתי אותם. בסדר? אז ממש איפה שמים? לימור הכריזה, לא תמיד זה לימור אמרה, מבינה? הם מחפשים את האמרה, לא אמרה, לפעמים זה הכריזה. הכריזה זה אומרת משהו. תראי את 2 מורכב. אני חוששת שרוני יתאכזב כשלא ימצא את התוכי. נאנחה גברת גת. כלומר, מה גברת גת אמרה? זה המשפט שיצא לה מהפה. את מבינה את המורכבות? את מכינה אותה למורכבות שגם ילד מתקשה יבין את 2. כן. 1 זה קל, יחסית, אבל יש פה את המילה הכריזה. אז כאילו 2, שמים רק מחאות בלי נקודותיים, אני רואה. ב-2 שמים מירכאות בלי נקודתיים, ואת אומרת להם, לפעמים הדיבור הישיר יהיה בהתחלה, ואז אומרים לנו, ואז, כן. קיבלתי 100 במבחן, אמרה דינה. או נאנחה דינה, או התעצבה דינה, או חשבה בליבה דינה. לעומת, דינה אמרה, קיבלתי 100 במבחן. את חייבת לתרגל את זה איתם בשיעור. את לא חייבת שיעור מלא. את לוקחת כל מיני משפטים, אפילו שאת ממציאה, אם לא בא לך דפי עבודה. את כן. ממציאה, בסדר שזה. אז יש לך את זה שגם פה, אני רוצה שגם המתקשים יצליחו פה, לא הגבוהים. הגבוהים יצליחו. יש לך את שאלה 9, את שאלה 10, ושאלה שאת מסבירה להם שאם כתוב להם, התייחסו, ויש להם סמיילי כזה, האם אתם מסכימים עם תמר?
הם חייבים לכתוב תשובה מלאה. אני מסכים עם תמר. אני לא מסכים עם תמר. ולנמק, הם חייבים פה תשובה מלאה. את אומרת להם פשוט שאם יש להם את הסימן הזה של הסמיילי, אז זו שאלה של הבאה בכתב. כן, ואז אני חייבת ממש בצורה מסודרת אה, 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 לכתוב פתיחה. אני מסכים עם תמר שהתלמידים יתייחסו לא הוגן משום שנמקו, יהיה להם פתיחה עם המשום ש. בסדר? אלה האסטרטגיות של הסיפור הזה. זה לא מבחן קשה בכלל. בסדר? יש לך פה איזה, כן, לפחות 50% מהשאלות שאת יכולה ללמד אותם. הרבה מהשאלות זה איתור מידע. כלומר, זה מבחן שאם הם יעבדו, את אומרת להם, אני רוצה פה הישגים גבוהים, אתם מאתרים מידע, אני מביאה לכם בונוס, אני לא בודקת לילד שלא כותב פה מספר שורה, ילד שלא כותב את המספרי שורות, איפה הוא מצא את התשובה, אני לא בודקת. בסדר? יש לך פה כן. שאלה 7, אני אשלח לך את זה אחר כך, אבל תכתבי לך על 7, כן, על כן, אני 8. רושמת. רשמתי 7-8 להעתיק, אמרת לזה, כאילו לחזור על לשון איתם, 7-8 זה לשון. נכון, לא 8, כן, 7, 8 זה העתיקו. כן, את יכולה, להעתיק מילה במילה, שהם צריכים באמת להעתיק בתוך הטקסט מילה במילה. 9 זה מעולה, להעמיד 9 אותם זה את המילה חיפוש מילה בסוג במילון, מילון. יפה. 10 זה מרכאות, 11 כן, זה האם אתם, הבעת דעה, רק תשובה מלאה, תשובה מלאה. ואני אם את עושה את זה, זה וואו, אני אומרת לך, את עושה את זה, מבטיחה לך הישגים גבוהים. אין סיבה שלא. כן, לא מבחן קשה, וזה מבחן שיחסית יש לך פה הרבה מה ללמד. אני אשלח לך כן. אותו גם, שכבר יהיה לך אותו ככה. בסדר? זה בחלק הזה. זה מבחן שגם ילדים שהם קצת מתקשים, יוכלו להצליח. כי כבר אני אם גם הם יכולה יעברו, בתכלס להעלות אותו סתם ל-GPT או משהו, ואז להגיד לו שאני רוצה משהו בסגנון הזה שיביא לי, כאילו, ואז לעשות איתם את זה נכון? בכיתה. נכון, ואת יכולה להגיד לו בצ'אט GPT על השאלות הספציפיות. גם את יכולה לעשות בחומרים שלי, אבל אם בא לך, את שמה לו את השאלה, תעשה לי תרגול, כמו מספר 7. את גם יכולה לעשות להם על הלוח, תעתיקו קצת מהלוח, לא קורה כלום. וואי, הם מתבכיינים לי על העתקות, את לא מבינה אז איזה... לא העתקות, תעשית, אם הצ'אט GPT, אם לא בא לך לעצב וכולי, את שמה, את אומרת לו, אני מומחית לשפה כיתה ה', תיצור לי שאלה ברמה בדיוק כמו שאלה 7, תיצור לי שאלה. בדיוק כזאת, הוא יוצא לך מה שאת רוצה, ככה אני עושה. לא, אבל אמרתי כאילו סתם, אם אני מעלה ואומרת לו שייצור לי מבחן דומה כאילו לזה, טקסט אחר לדוגמה, משהו כאילו של אחר. כן, אני אז הוא אומרת לו, יכול, רק לפעמים תבדקי, תגידי לו גם את אותו לא, סוגי ברור שאלות שאני בדיוק. בודקת. כן, את יכולה. את רוצה, בואי סתם, נעשה כי אני סתם אומרת, דוגמה. עם טקסטים, שאלות, אולי יהיה להם יותר קל כאילו גם להבין את ה... נכון, אבל אם את רוצה את האסטרטגיות האלה את מה שאמרתי לך כזה, תקני לזה זמן. נגיד חיפוש מילה במילון, הם מסכמים במחברת, את לא אומרת להם את זה בעל פה. לא, כל ברור. דבר את מסכמת להם. בוא נראה סתם, אני מומחית לשפה, כיתה ה', רוצה להכין. כי פשוט יש לי מנוי, אז המנוי, מי שיש לו מנוי זה יותר מדויק, אז אני כבר אעזור לך. רוצה להכין הכנה לתלמידים שלי, צור לי מבחן דומה ברמה של המבחן הזה, אבל לא בדיוק אותו רעיון, עם שאלות בדיוק באותו הסגנון, כולל ידע לשוני, שהשאלות יהיו הכי קרובות למה שבקטע. בואו נראה, הוא עושה לך בזה, תעצבי את זה כזה, אבל בגדול, כן. יש לך כאן את הכל. זה ברמת כיתה, תכף אני אשלח לך את זה, תכף אני רוצה לעשות גם אותו דבר על כדור פורח. הוא עושה לך את זה, מה הבעיה? בדיוק אותו דבר. אני ממש, כאילו עם ילד שאיבד שעון. זה נראה לי כאילו, וגם את רואה, זה קצת קצר. כן, זהו, אני רואה שזה לא ממש נורא, קצר. אפילו אם זה טיפה קצר, לא נורא, כי הם ממש מתאבדים פה, את רואה? שאלה של ידע לשוני, זה בדיוק אותו דבר. כן, את זה רואה נראה לך טוב? שולחנותיהם, את רואה שולחנותיהם, אבל נגיד בלחישה, זה לא פועל. אז זה לא הוא אתמול כן. לחש, זה המילה לחישה. אז את כן צריך טיפה לעבור על זה, אבל בגדול, תשנה את הסיפור שיהיה עם נושא אחר ולא זהה בדיוק לסיפור
המקורי. תשנה קצת, תשנה. אני אשלח לך פה את מה שהוא עשה, אני אעתיק לך. זה גם יעזור לך. גם אם זה לא 100, אבל תסתכלי שנגיד השאלות שאמרנו, שבהן תראי שזה כן, בדיוק אותו דבר. שיש לך מילה אחת שזה חיפוש מילה במילון פועל, מילה אחת שהיא שם עצם. הנה, עכשיו הוא עושה משהו אחר. צליל המסתורי של איתן. תראו, הוא עושה לך בדיוק... אני לא מבינה איפה איתן. בסיפור זה אני לא מבינה איפה רוני. כאילו, הוא לוקח בדיוק אותו דבר. מה קרה? אז כאילו, אם עושים כזה, זה קצת לא, זה לא, אתה מבינה, זה לא נותן לך את המדדים האמיתיים. כן. אבל הוא סתום, אמרתי לו, תשנה. אל תעתיק משפטים מתוך הקטע עצמו, שיהיה שונה מאוד מהמקור, רק שהשאלות יהיו דומות. קטע שונה. הוא לא מבין, זה קלטתי שהוא לא. תדעי לך שרצו להכניס אותי למילואים מקום בבוקר, אמרתי להם, תקשיבו, יש לי סליחה עם יפית בבוקר, אין מצב, אתה לא נכנס לשום כיתה היום. טוב, הוא עושה לך אותו דבר, לא משנה, תני להם. לא, זה גם על משהו שהולך. לא, לא לא, זה משנה, אותו אני דבר. רציתי לעבוד איתם על שאלות כאילו איזה את לשון. מבינה, אבל אם זה אותו דבר בדיוק, אז זה כאילו לא, זה לא ציון אמיתי. אין בעיה כן, לעבוד בדיוק על זהו. המיומנויות, אבל פה הוא לוקח לך אותו דבר. בוא נעשה לו סתם, תיצור סיפור על חרם חברתי שעשו על ילד, ובסוף השלימו אותו, ושים שאלות כמו בקטע שצירפתי לך. אני אשלח לך את זה. בואי נעשה אותו דבר כמו שעשינו. מתי את עושה להם את המבחן הזה? יש לך זמן? אין לי עדיין תאריך, אני רוצה מעולה, אז להתחיל את מכוונת, בדיוק. את תראי, מה להכין. שאני רוצה שיקרה, שאת פשוט לא בלחץ ללמד הכל ואז הם לא קולטים. את עושה תהליך כן, שיטתי, לוקחת חיפוש מילה במילון, מגדירה להם, נותנת להם משימת הצלחה. תגידי להורים, יש משימת, זה לא מבדק בחשבון, משימת הצלחה בחשבון רק על הנושא חיפוש מילה במילון. הורים, תראו איך למדנו את זה בכיתה. כולם יקבלו 100, את נותנת להם 5 שאלות של חיפוש מילה במילון. כלומר, תעשי דברים קטנים, אבל אני כאילו אומרת ללמד אותם את זה בתור שיעור, או כאילו בתור חצי משהו, שיעור. זה מה שאני מנסה חצי כאילו להבין שיעור. את ה... אין בעיה, חצי שיעור, כי זה לוקח זמן, הם חייבים לסכם במחברת. ואת צריכה לעשות כן, תרגול אבל על אני זה. אומרת, להגיד שאלות של איתור מידע, אז זה ממש טקסט. זה חייב, תראי, את לוקחת טקסט מסוים, לא משנה מה, ואז את לוקחת מילים מתוך הטקסט. נגיד, אני לוקחת את המילה, אמרתי. את מעתיקה משפט, ואומרת להם, איך אני אחפש את המילה אמרתי? אה, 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 את לוקחת פשוט משפט, את מבינה? מתוך כן, הסיפור. ועל זה את עושה חיפוש מילה במילון, על זה את עושה... את חייבת לקחת לעבוד על טקסט. אבל את עושה שנייה זום אין מתוך הטקסט, ואת אומרת, היום אנחנו נתמקד ב-20, חלק מהזמן אנחנו נלמד על חיפוש מילה במילון. את נותנת להם קודם כל בעצמם את השאלה הזאת. בסדר? איך נמצא במילון. ואז את דנה בתשובות שלהם. מה אתה אומר, מה אתה אומר. כן, היה להם שאלה כזאת במבחן הקודם, ודווקא הרוב צדקו. מעולה, אז אנחנו רוצים גם, את מבינה, יש דברים שהם פשוטים. את רוצה כן, שזה יהיה כאילו רמה שכולם יצליחו. שכולם יהיו צודקים, כאילו. אה, עוד פעם הוא נצמד לסיפור, אבל בסדר, זה לפחות טוב לי סיפור בלי קשר לסיפור ששלחתי לך. סיפור אחר שתמציא. רק לא להיצמד, לא להתבסס. כן, את רואה, הוא לא קולט, שלחתי לך. אבל וואי, יפית, שאלות שיהיו... אני כן, יכולה רגע לעלות לטלפון, זה פשוט שליח. כן, כן, בטח. דקה, תעשי, אני עוד... נעשה את זה, תעשי, ואז... תחזרי.
כפרה, תסתכלי בקישורי כאן מה ששלחתי לך, זה בדיוק מה שאת צריכה. כן. בקיצר, את הבנת את הזה? אפילו אם לא, תעשי קטע, לא משנה איזה קטע, את מסתכלת על הסגנון של השאלות. כותבת להם במחברת, וביום יום לפני המבחן את אומרת להם, למדנו את זה ואת זה ואת זה ואת זה, יהיה לכם את זה במבחן. אני רוצה לראות שאתם נזכרים בזה. בסדר? זה חובה לעשות את העברה. מה את אומרת? אסטרטגיות, אני תולה להם בכיתה. כל פעם שאנחנו לומדים אסטרטגיה, אני תולה להם בכיתה מאחורה, יש להם בקרת קריאה פיצוח שאלה. מעולה. את גם כשאת עושה את המבחן, את מזכירה להם להשתמש באסטרטגיות האלה, גם הלשוניות. חיפוש מילה במילות, יש לך את זה, אייקונים כאלה. כן, ראיתי. בסדר? זה ברמה הזאת. בואי נעשה אותו דבר על כדור פורח. זה לא קטע קשה כדור פורח. בואי תראי. כדור פורח יש פה כמה קטעי מידע, בסדר? את צריכה ללמד אותם שיש לי כותרות משנה. כותרת ראשית וכותרות משנה. הקטע מחולק לתתי קטעים, בסדר? אני אגיד לך איך את יכולה להתאמן על זה. אבל בגדול, יש לך כאן, מה שאת צריכה להתאמן איתם זה על משהו אחד כזה, את רואה? אני אתן לך תכף משהו שתוכלי להתאמן על זה. את רואה על שאלה 5, כן. ועל, שוב, להגיד להם, אם יש לכם סמיילי, זה תשובה מלאה. וכשיש לך, ששואלים אותנו על מטרה עיקרית, אני אביא לך תכף טקסט להתאמן על זה, אבל תכתבי לך את הדגשים, כי הדגשים האלה, את מסכמת להם אותם גם במחברת. כששואלים אותי מה המטרה העיקרית, זה המטרה שרוב הקטע עוסק בה. כי מה קורה פה? הם מבלבלים אותם עם תשובות שכתובות בקטע. אבל זה לא המטרה העיקרית. אז מטרה עיקרית זה מטרה שרוב הקטע עוסק בה. בסדר? גם את יכולה לתת להם שאלה דומה ב9, של מילים מנוגדות. זה קל יחסית, אבל תני להם, כי יש כאן, הם יכולים לעשות את זה ככה מהקשר. ושאלה על 10. מילות קישור. במילות קישור הם מנסים לשבץ את המילה, ואז קוראים אם זה הגיוני. בסדר? כלומר, זה גם קל יחסי, אני לא תתחיל ללמד מלא, אבל נותנת להם, ואז הם בודקים מה הגיוני. אני אחר אשלח לך גם חומרים לזה. אבל קודם כל תכיני לך מה, כאילו מה מתאים. אז זה בעצם שאלה 10, מילות קישור, מילים מנוגדות, מטרה עיקרית, בסדר? והטבלה הזאתי. טבלה, מה זה הזה? לקטע שבו נמצאת תשובה. אז יש לי בדיוק כזאת טבלה, אני שולחת לך, קטע אחר עם טבלה כזאת. סבבה. בסדר? הקטע האחר שתשתמשי בו זה מוציאים לחם מן הארץ. ראיתי את זה, שאני רוצה, בדיוק אמרתי שאני אתחיל איתה. אז מעולה, תתחילי את זה, תעשי להם את כדור פורח, כי אם יש לך הרבה מתקשים, כדור פורח זה יותר קל ממוציא לחם מן הארץ. את פשוט תעשי להם ממש את הקטע עצמו מוציא לחם מן הארץ. כן. בסדר? ואז תסתכלי, בקטע עצמו יש להם גם טבלה, יש לך גם מטרה עיקרית, יש לך גם מילות קישור. כן. בסדר? יש לך כמה דברים. יש לך גם חזרה על חיפוש מילה במילון. בסדר? אז את לא חייבת ללמד את הכל, אבל כאילו יש לך את זה. ואם את רוצה, יש קטע אחר, תסתכלי. זה קטע של ד', אבל הוא מתאים עכשיו גם לאמצעי האולימפיאדה. תסתכלי. רגע. שנייה. תכתבי לך טקסט האולימפיאדה, אני כבר אשלח לך אותו. אולימפיאדה כיתה ד', הבנת הנקרא. ואז פשוט יש לך בדיוק את הטבלה הזאת, כמו שהיה להם. מבינה? אז זה כאילו מתאים לכדור זה פורח. מתאים, כן. זה פשוט להראות להם שיש לי טקסט שהוא מחולק לתתי חלקים. תסתכלי, אני אשלח לך את זה, שיהיה לך קל למצוא. זה פשוט כדי ללמד אותם שיש לי טקסט מידעי, זה נקרא רב-היצגי. יש לי כותרת ראשית, יש לי כל מיני קטעים, שכל הקטעים קשורים לאותו נושא. ואז את רואה, יש לך בדיוק טבלה, אותו דבר. אז פה זה כדי ללמד אותם רק על קטע מידעי, לתרגל איתם איתור מידע. בסדר? את לא צריכה פה את הכל. אבל
בסדר? כאילו, את לא חייבת גם להתייחס למה שאת לא רוצה, אבל פה את ממש רוצה לראות שהם עושים את זה לבד, ואז את בודקת איתם את שאלה 2 על הלוח. רק את שאלה 2. כן. ואת אומרת להם, אני רוצה שאתם חוזרים לקטע, בואו נסתכל איך בנוי הקטע. בסדר? את כותבת להם טקסט רב-הישגי, יש לי כותרות ראשיות לפעמים, וכותרות משניות, כל נושא, כל קטע יש לו נושא אחר. אני אשלח לך את זה עכשיו. אם את עושה ככה, אין סיכוי, שירה, את מעדכנת אותי אחר כך בהישגים לעומת תחילת שנה. אין סיכוי שאין שיפור מטורף, אין סיכוי. וואי, אני ממש רוצה, אוף, אני מרגישה שאני עובדת כל כך קשה, וכאילו אתה לא רואה, כאילו הורים לא, לא, באים, פה אם את אומרת להם, ואת אומרת להם, תקשיבו, אנחנו עושים את זה רציני, אני רוצה לראות שאתם כותבים איתור מידע ליד, תעשי את זה רציני רציני, אפילו אם את רוצה, תעשי מבחן אחד, ואז תעשי את המבחן השני. תעשי את המבחן אחד רק של זה, אל תחלקי להם, בסדר? זה תעשי אחרי שבועיים, תלמדי אותם את הדברים שקשורים למבחן השני אחר כך, ואז תעשי את המבחן השני. אין סיכוי שאת אומרת לי, וואלה, אני לא ראיתי שיפור משמעותי, אין סיכוי כזה, אני אומרת לך בוודאות. עכשיו רק צריך לטפל בכל המאוד מתקשים אצלך. תקשיבי, יש לי בכיתה אחת ילדים שהם, הרמת קריאה שלהם קודם כל נורא נמוכה, שזה הקושי העיקרי, כי יש לי ילד שנורא מתוסכל, הוא מקבל מבחן, הוא ישר מתחיל לבכות, הוא לא מצליח לעשות את המבחן, כאילו אין לי מה לתת לו אפילו ציון בתעודה, ברמה שיש לו 3, זה הציון שלו, 3. לא, אז תקשיבי, קודם כל, אם אין לך כמות אבל גדולה, אז לא נורא, חשבתי שיש לך כמות גדולה. יש לי עוד שני ילדים שהם גם, הם לא הרמת קריאה, יש לי ילדים, יש לי הרבה ילדים מתקשים. אז אני אומרת, כאילו, לכן, מה אני רוצה שתעשי איתם? תעשי את המבדקונים הקצרים האלה. את לא קוראת לזה מבדקון, את קוראת לזה משימת הצלחה. לימת חיפוש מילה במילון, את נותנת להם, את יכולה להשתמש גם בקטעים ממש מתוך האתר. את נותנת להם משימה קצרצרה של 5 מילים, בלי סיפור. קטע קצר, 5 מילים של חיפוש מילה במילון. כדי לתרגל את המילות הספציפית הזאת. כן. כאילו עושה ככה בצורה ממוקדת את זה, אני אומרת לך, זה עוזר. ואז הילדים המתקשים, לפחות יהיה לך ציונים על המבדקונים האלה שנתת להם. טיפה זה יעלה להם, כאילו. כן, ואז זה יעלה להם, ואז זה כאילו אומר שהנה, התייחסת, עשית את זה עבורם, לכל הכיתה זה יתרום, אבל הם לפחות בזה יצליחו. את אומרת לעשות מבדקי לשון נפרד, כאילו נגיד לימדתי אותם פה על שם פעולה, כן, לעשות אבל להם לא מבדק ממש, את קוראת לזה לא מבדקי, ההורים נלחצים, משימת הצלחה. משימת זאת אומרת, אני ההצלחה. חשוב לי לראות שליטה שכל הילדים יודעים, יהיה משימת הצלחה קצרה מאוד. 3 שאלות, אומרת להורים בדיוק מה יהיה, 5 שאלות עם מילים, והילד צריך לדעת איך מחפשים במילון. את כותבת להורים בדיוק מה יהיה. יהיה 5 שאלות כאלה, כמו השאלה שעשינו בכיתה, יהיה בדיוק מה יהיה. שההורים שלה מתקשים, יתרגלו איתם. אבל הלוואי. לא, זה... ויש לי עוד שאלה יפית, אני יושבת עם ילדה, שנייה, מצלצלים לי פה, שניונת. כן, אלון. כן. נו, אבל איפה אתה? למה יצאת? נו, מה להגיד לו? נו, ומה לעשות? אז תחזור, אלון, תגיד לו שאתה מתעכב בכמה דקות, הם אמרו בשעה 10. אתה תחזור לפה? אבל איפה המחשב? הוא ידע איפה המחשב? טוב, אני אפתח לו, שלא ילך, יאללה, ביי. טוב. שירה, אני שנייה פותחת לטכנאי שהקדים, לא יודעת למה. אני פותחת לו שנייה ואני באה. בסדר? תודה.
לא, לא. בסדר? זה מעולה, אני כבר... כן, שירה. רק שאלה אחת אחרונה לפני שאני הולכת לכיתה. יש לי תלמידה שאני עושה לה כאילו שעתיים שמגיעה לה, כאילו אני כאילו למדתי חינוך מיוחד וזה, אז אני כאילו נותנת לה שעתיים שמגיעים לה מהמתיה, ויש לה עניין של קריאה, כאילו היא משמיטה מילים ומוסיפה מילים ומורידה, וכאילו יש לה עניין של בעיית שמע, לפי מה האמא טוענת, בגלל זה כאילו מגיע לה שוט... איך היא מתמודדת אבל עם טקסט, מביאה לטקסט? כלומר, אני איך היא? כאילו, הטקסט הראשון של זהב שעשיתי לה, היא קיבלה במבחן הזה יותר, היא קיבלה, בטקסט זהב היא קיבלה איזה 40 ומשהו, פה היא קיבלה 50 ומשהו. תקשיבי, תעשי איתה, כדי שיהיה לך חוויית ביטחון שהיא תצליח. בסופו של דבר אנחנו רוצים שהיא תצליח במבחנים שאת עושה. תכווני את כל השיעורים שלה לאסטרטגיות הבאות שיהיו במבחן. זה מה תכווני שאני... ממש למה שאת עושה. זה מה שאתה עשית, ותתרגלי את הבקרה, צירה בסימני פיסוק, קצור ושל אותם דברים. תתעלמי שהקריאה לו משהו, עזבי, בגילאים האלה אפשר לעשות, אבל אם אין לה דיסלקציה חמורה וסך הכל היא כן קוראת, אני חושבת שאם היא תקרא לאט, היא יותר תבין את מה שהיא קוראת, את מבינה? כאילו, כשהיא קוראת לאט היא קוראת יותר ברור, כשהיא מנסה לקרוא מהר, אז היא כאילו, היא אומרת, היא כאילו לוקחת את המילה, אבל היא מחליפה אותה מאותו שורש רק במילה אחרת. נכון, אבל שוב, זה חלק מהלקות שלה, בסדר? אל תתעסקי כרגע בזה. תתני לה לקרוא, תגידי לה, אוקיי, תקשיבי למילה אם היא הגיונית, שתעשה בקרה. בסדר? את כל האסטרטגיות שאת מלמדת בכיתה, תלמדי אותה ותתמקדי באסטרטגיות הלשוניות, שלפחות יהיה לה את ה-40. גם היא לא מבינה. יהיה לה את ה... אני יודעת, זה 50% מהשאלות. אם ילד את עובדת איתו רק על הלשוני, תביני, אם את עובדת רק על הלשוני, כבר לילד יש 40-50 נקודות. כי כן, כל שאלה של ילד הלשוני הוא מצליח בה. זה כן, משמעותי. לכן גם מתקשים אצלך, את אומרת להם, גם אם הבאתם חלקית את הקטע, אתם הולכים לחלק של השאלות. אתם הבנתי. בודקים את הדברים האלה בצורה ככה מסודרת. אז שלחת לי את הטקסטים, נכון? כן, בוא נראה, וה... שלחתי לך, תסתכלי. כן, הנה, אני רואה אולימפיאדה ועוד שני טקסטים. האולימפיאדה, ויש את, רגע, לא שלחתי לך את הכדור פורח. אז אני יכולה גם כאילו לקחת משימות מהאתר שלך, של כל הדברים, של כן, הלשון, כאלה כאילו. כן, כן. סבבה, אין בעיה. ותעשי להם את המשימות הצלחה האלה. כן, כן, אני בסדר? אסתכל. כאילו נגיד אני אלמד אותך ביום ראשון, אני אגיד לכם, יש לכם שבוע לתרגל את זה, יום ראשון הבא יש לכם משימת הצלחה, נגיד. בדיוק, שהמטרה במשימת הצלחה שכל הבינוניים מתקשים אצלך, מאוד הצליחו. זה ירים להם, בסדר? זה משמעותי. משימות. בסדר, מה שאת נתקעת, תכתבי לי, אבל בעיקרון זה... וואי, ממש תודה, יפית, מה זה בכיף, בכיף. סטטיסטיקה? זה ממש... תלמדי את זה, אם הכל כתוב במחברת, עם אייקון, עם תרגול של זה. אין לך לחץ של זמן עכשיו. לא, אין לי לחץ של זמן, אין לי אין תאריך לך, את עדיין. עושה, תסיימי את האסטרטגיות של הטקסט הראשון, תעבירי אותו, אפילו אל תחזירי להם אותו, תעבירי אותו, אחרי שבועיים תלמדי את האסטרטגיות של הטקסט השני, תעבירי אותו, ואז תחזירי להם אותו ביחד, כן, בסדר? אבל את תראי, זה עובד, שאת עובדת מסודר, ואת יודעת לאן את רוצה להגיע, את תראי. תגידי לי אחר כך איך היה לך, בסדר? אחרי שאת מעבירה. אני אגיד לך. בסדר? יאללה, אלופה. ביי, יאללה, ממש ממש ביי ביי, תודה. להתראות.